פרויקט מהנדסי המזון הוא בעצם אחד מהפרויקטים של ויגן אקטיב, שממומן לגמרי על ידי התורמים שלנו. אז בגדול הפרויקט מאוד פשוט, אנחנו פונים לחברות ומחברים אותם לטכנולוגים ושפים קונדיטורים, ומראים להם איך הם יכולים להפוך את המוצרים שלהם לטבעונים בלי שזה יפגע בטעם, באיכות או במחיר של המוצר. כל הפרויקט ממומן על ידי התורמים שלנו, אז בשבילהם אין שום תשלום. אנחנו נותנים להם גם יתרונות, בדרך כלל המוצר הופך להיות יותר זול, וגם עכשיו אנחנו יכולים למכור אותו להרבה יותר אנשים, לא רק טבעונים, גם אנשים שמפחיתים, אנשים שרגישים עם לקטוז. ככה אנחנו יוצרים ממש מצב שזה ווין ווין לכל הצדדים. אז התקשרתי לעידן מלפרינה, סיפרתי לו על הרעיון, על הפרויקט. הוא מצד אחד היה קצת סקפטי, מצד שני מאוד התלהב מהרעיון ומהפוטנציאל. הוא אמר לי, אתה יודע מה אומרי? יאללה, בוא נעשה, אני זורם איתך. רקחנו, יצרנו, הרבבנו, טעמנו, התחלנו מההתחלה. המטרה הייתה לקחת מוצר קיים, מהליין הקיים, ושבסוף התהליך המוצר הטבעוני יחליף את המוצר הקיים בכל החנויות, וזה מה שקרה. אני אישית מאוד מאוד מתלהבת מזה, זה מדהים לראות אשכרה מוצר שאנחנו היינו חלק בפיתוח שלו. אני זוכר שישבתי וקיבלתי שיחת טלפון מדל, אמרה לי, עומרי אתה יושב? הצלחנו, עשינו את זה, הצלחנו להפוך את העוגה לטבעונית, הם התלהבו ואנחנו הוצאים את זה לשוק. זה היה פשוט רגע מאוד מאוד מרגש, והבנתי באותו רגע שזה, שהפרויקט עובד. ואם עשינו את זה עכשיו עם לפרינה, אין סיבה שלא נעשה את זה עם מאות מוצרים אחרים בעשרות חברות אחרות בכל רחבי הארץ, ושזה באמת עניין של זמן, עד ש-70-80% מכל המאפים בארץ יהיו טבעונים, וזה היה מאוד מאוד מרגש בשבילי. לקחת מוצר קיים ולטבען אותו לגמרי, זה אושר. אם המוצר לא היה אחד לאחד, לא היינו יושבים פה. וזה כיף לראות איך משהו הופך מאיזשהו רעיון למציאות, למהפכה.